תוכנית עברה, תודה שחזרתם. אנחנו חווים מצוקות באופן יומיומי, הנפש שלנו וגם הגוף צוברים טראומות. שני האורחים שלי היום, הם מטפלים בטראומות, כל אחד מכיוון אחר. שלום לפסיכותרפיסט הגופני דרור אור. ושלום לנשיא משאבים, פרופסור מולי לד, פסיכולוג רפואי. שלום וברכה. אנחנו נתחיל בעצם מהמקום הנפשי. מה זה טראומה? טראומה זה אירוע שיורם לכך שקשה לנו להתמודד איתו, כי הוא יוצר אצלנו חוויית אימה, שזו חוויה פסיכולוגית וגופנית, וחוויית חוסר אונים מוחלטת. שני הדברים האלה יוצרים מצב שהאדם זוכר את האירוע הזה בצורה קיצונית. אצל רוב האנשים, גם אם בהתחלה הם נבלים וכו' וכו', 80% מהם יחלימו, ויש לנו כ10-12% מהאנשים שזה יישאר להם זיכרון ברובו חזותי, עוד נדבר על זה, שנשאר והוא כמו רודף אותם, מה שנקרא פלשבקים, בין אם הם רוצים, בין אם לא רוצים. הוא גורם להם לכך שיש להם ערנות יתר ועצבנות יתר, ורגעים של דיכאון, ורגעים של הימנעויות מכל דבר לעשות. בחומרה שלו הוא באמת גורם הייתי אומר, נכות נפשית ותפקודית. הבן אדם, אנחנו קוראים לזה, הוא אסיר בתוך חייו. הוא לא עושה שום מתוך חרדה נוראית. בזה. אני יכול לומר שעד 1980-85 זה היה כמו כללה, והרבה אנשים סבלו מטראומה נפשית ולא ידעו בדיוק לטפל בהם. בערך מאמצע שנות ה-80 והיום הרבה יותר, ישנם שיטות ממוקדות שמצליחות ב-87% מהמקרים להוריד את הסימפטומים הקשים האלה למצב שבן אדם או חוזר לתפקוד מלא או לפחות חוזר לחיים. מה אני רואה שיש? למה אנחנו עובדים עם קלפים? השיטות היעילות ביותר הן דווקא השיטות הקוגניטיביות התנהגותיות שמוכרות בכל העולם. מה שאנחנו מצאנו זה שרוב השיטות שמחברות את החלק המילולי, זאת אומרת, ההנחה היא שאם אתה תוכל לספר עוד פעם את הסיפור, תרגיש שליטה עליו. האופציה השנייה, שאני מניח שבהמשך נשמע עליה, זה איך לעבוד על הזיכרון של הגוף. ומה שהיה חסר, וזיהינו את זה, זה העובדה שטראומה היא זיכרון חזותי במוח העתיק שלנו. למה אני מדגיש שזה במוח העתיק? כי מילים לא מגיעות למקום הזה. תחושות מגיעות לזה, ובעיקר תמונות. בעקבות זה אנחנו התחלנו לטפל בשיטת מה שנקרא CFR-CBT, זו שיטה שעובדת באמצעות קלפים, כשהרעיון הוא שאני מבקש מהמטופל לשחזר לי את סיפור הטראומה באמצעות קלפים, כפי שנדמה לו שהוא זוכר את האירוע. יש מחשבה שטראומה היא דבר אובייקטיבי, שאם אני אספר את זה אחד לאחד כמו שזה קרה, זה יעזור לבן אדם. אבל העובדה שכל אחד מספר, מה שנקרא רשומון, את סיפור הטראומה שלו בצורה שונה, אומרת לנו שהוא גם זוכר באיזשהו אופן שונה. לצורך זה פותחה שיטה שנקראת CFR-CBT, בתוכה אנחנו משתמשים בקלפים שנקראים COPE, שחברתי דוקטור עופרה אילון ומומחים אחרים פשוט החליטו שאלה הדימויים שבאמצעותם גם נוכל לראות תמונות שהן מרגיעות, וזה חלק מאוד חשוב, וגם תמונות שהן מאוד מאוד מדאיגות ומשחזרות את הטראומה. התמונות המרגיעות הכרחיות לנו, מכיוון שהעוררות והחרדה של אנשים עם טראומה כל כך חריף, כל כך חריפות, שהם לא יגעו בסיפור הטראומה שלהם, הם יברחו מהטיפול ולא ידברו על הטראומה שלהם. ואי אפשר בעצם לטפל בלי לדבר על הטראומה. בשיטה הזאת, במקרים קיצוניים, שהבן אדם לא יכול לדבר, אבל הוא יכול לסדר את ששת התמונות שמספרות את הסיפור הטראומטי, אני גם יכול לומר, תסתכל על התמונה, תנענה לי ברור שאתה מספר לעצמך את הסיפור, והפלוס העצום שמופיע פה, והוא קשור בכל המומחיות שלי ושל חבריי בתחום של טיפול באומנויות, שבמקום שהוא מסתכל פנימה והטראומה שוב חוזרת וחונקת אותו, הוא מסתכל החוצה, הוא יכול להזיז את הקלפים, והוא יכול, וזה הכי חשוב, להכניס קלפים מיטיבים, כך שאותו נתיב במוח שזוכר את הסיפור הנוראי יקבל גם משהו חיובי. נכון מאוד. כי אני בחרתי כאן כמה קלפים שלי עשו טוב, לי עשה טוב להסתכל עליהם, שאלה ארבעת הקלפים האלה, אני אראה אותם למצלמה, ואז אני אראה לך. ובוא בבקשה תגיד לי, מה זה אומר שאני בחרתי את ארבעת הקלפים האלה? אנחנו לא בפרשנות פסיכואנליטית של מה זה אומר, אנחנו בקישה אחרת. אני רוצה שתבחרי את הקלף שעושה לך הכי טוב. יופי. תתבונני בו, כן. ותצלמי אותו בראש. מה לעשות? תצלמי, תצלמי אותו, כאילו כשאם תצמי את העיניים, תוכלי לזכור אותו. אוקיי. בכל רגע שהוא ייעלם לך, את יכולה לפתוח את העיניים.
אוקיי. וברגע שאת פותחת, סוגרת את העיניים, תנסי להגיד לעצמך, אני רואה את הקלף הזה בראש שלי. כן. אוקיי, קחי נשימה עמוקה. ועכשיו מה שחשוב לי, תשאלי לעצמך, איך בגוף שלך את יודעת שהתמונה הזאת עושה לך טוב? איפה בגוף שלך את מרגישה את זה? מצוין. באזור החזה. יפה. זה על הגוף או זה בתוך הגוף? זה השאלות שאנחנו שואלים. יופי, מצוין. תסתכלי רגע על זה, ותאמרי לי אם יש לזה טמפרטורה, יש לזה תחושה, יש לזה איזשהו קצב. טמפרטורה אין. תחושה... טקסטורה זה רך. טקסטורה יש. כן, יופי. טקסטורה יש, טמפרטורה אין. וזה נעים. ואיזה צבע בא לך בראש עם זה? לבן. מצוין. לאט לתפקחי את העיניים. מה זה אומר? אני מפחדת. מה שעשינו עכשיו זה השלב הראשון בטיפול בסיפר CBT, או בין השלבים הראשונים אחרי שאנחנו מסבירים למטופל מה זה טראומה ומלמדים אותו, אנחנו אומרים לו, אנחנו רוצים לטעת בגוף שלך או לשחזר בגוף שלך את הזיכרונות החיוביים. כי הטראומה הם זיכרונות קשים ושליליים. לפני שאני הולך לטפל לך בדברים הקשים, אני רוצה שיהיה לך את הכוח. לעטוף איזו הגנה, לתת נכון. איזה משהו שיוכל. ואם בתוך כדי הטיפול פתאום עולה לך תחושות נוראיות, כאילו זה קורה עכשיו. אז אתה חוזר לדבר הטוב? אני אומר, זה כל הזמן לידך בטיפול, ואת תסתכלי על זה ואני אגיד לך, טל, תסתכלי על זה עכשיו, ובואי נוריד בשתי מעלות את, את החרדה שלך, ואז נמשיך בטיפול. מדהים, פרופסור. נכון. זה פרוטוקול שלוקח בין 8-15 מפגשים של שעה וחצי, למבוגרים ולילדים, ועם הצלחה מאוד גדולה במה שנקרא מחקרים מבוקרים. תודה, פרופסור מולי.